עכשיו השאלה היא כזאת, בן אדם שמטיל ספק, מכירים את התופעה שנקראת להטיל ספק? אתה מטיל ספק עכשיו? להטיל ספק זה אומר שאתה לוקח משהו שאתה חושב שהוא נכון, ואתה שואל אולי הוא לא נכון. השאלה היא, בשביל שבא מטיל ספק, מה הוא צריך לחשוב? שהוא טיפש או שהוא חכם? שהוא לא יודע. אוקיי, אתה בטוח? אתה מוכן להטיל בזה ספק? תרכז טוב טוב. בן אדם שבאופי שלו מטיל ספק, שהוא לוקח דברים שהוא חושב שהם נכונים, שהוא בטוח שהם נכונים, והוא אומר, אולי זה לא נכון. הגישה הזאת של להטיל ספק, מאיפה היא נובעת? היא נובעת מבן אדם שחושב, אני חכם, אני יודע הכל, או היא נובעת במצב שאולי אני טיפש, אולי אני טועה, בדבר שאני הכי בטוח בו, אולי אני טועה. זה בכלל חוכמה. אה? לא, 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 בוא נלך על פי פשוטו. בוא נתחיל מההתחלה, נגדיר. חכם הוא זה שאינו טועה במה שהוא חושב שזה נכון. טיפש הוא זה שיש דברים שהוא חושב שהם נכונים והם טעות. זה הגדרה של חכם וטיפש לצורך הדיון הזה. אבל השאלה היא כזאת, האם החכם, האם בשביל להטיל ספק, אתה בעצם צריך לחשוב שאתה טיפש, דענו יש סיכוי שמה שאתה חושב זה טעות, ולכן אתה בודק, או שאתה צריך לחשוב שאתה חכם, שמה שאתה חושב זה כנראה נכון, ואין סיכוי שאתה טועה ואז אתה בודק, או לא בודק. קיצור, הטלת ספק, בהנחה שחכם לא יכול לטעות במה שהוא חושב, וטיפש יכול לטעות במה שהוא חושב, האם בן אדם בשביל להטיל ספק צריך לחשוב שהוא חכם או שהוא טיפש? מה ההיגיון אומר? שהוא טיפש, נכון? כן. אז תסביר למה זה לא נכון. אז אולי עכשיו תטילו ספק, אתם החכמים שהחלטתם שרק הטיפש מטיל ספק, אולי עכשיו תטילו בזה ספק, תסביר למה זה הפוך בכלל. אבל לפי הגדרה שלך זה מחויב שזאת התשובה. מהמם. אלא אם זה הגדרה אחרת. מהמם. אם הוא טיפש, הוא כל הזמן יהיה בלוק, שהוא טיפש וכל הזמן הוא יבדוק, תגיד לך שזה בסדר. אבל אם הוא חכם, נגיד אם אני אבדוק טוב, אני יכול להגיע לאמת. מה שאתה אומר, יש בזה היגיון, אבל אני צריך עדיין להסביר את זה יותר טוב. אז עוד פעם, מההתחלה. רגע, מההתחלה. קודם כל, בוא נחדד משהו. הסיבה שאנשים לא מטילים ספק זה כי הם לא מעלים על דעתם שהם טיפשים. הם כל כך בטוחים שהם חכמים, שהם נשארים בטיפשות שלהם. אם בן אדם היה חושב, אולי אני טיפש, אז הוא היה בודק את מה שהוא חושב ונהיה יותר חכם. עכשיו בוא נתקדם עוד דבר. ככל שבן אדם לא מעלה על דעת, ככל, בשביל לקחת דבר שאתה ממש בטוח שהוא נכון, ובכל זאת לבדוק אותו, אתה צריך לחשוב שאתה ממש ממש אולי טיפש. אוקיי, כי גם בן אדם שאומר, אולי אני טיפש, השאלה כמה טיפש הוא חושב שהוא. אם הוא חושב שהוא טיפש קטן, אז הוא יבדוק רק את הדברים הקטנים, אבל בשביל לקחת איזה דבר שאתה ממש חושב שאתה טיפש ולבדוק אותו, לשם כך אתה צריך, שאתה ממש חושב שהוא נכון ולבדוק אותו, לשם כך אתה צריך לחשוב שכנראה אתה ממש ממש טיפש, כי בינם שהוא לא ממש ממש טיפש, למה שהוא יבדוק דברים כל כך ברורים, כל כך הגיוניים? כי רק הטיפש יכול לחשוב משהו שהוא מאוד הגיוני ושהוא בכלל לא הגיוני. עכשיו, השאלה שלי, למה זה לא נכון? או למה זה לא רק נכון? בן אדם בשביל לבדוק, צריך לחשוב שהוא חכם או שהוא טיפש? באופן כללי. באמת? אבל אם הוא חכם, למה שהוא יבדוק? בגלל שהוא חכם... כן, אבל אם הוא חכם, רגע, הוא צריך לחשוב שהוא חכם גדול או צריך לחשוב שהוא חכם קטן? שהוא ממש חכם או שהוא קצת חכם? מה הוא צריך לחשוב? קצת חכם. שהוא ממש חכם. אה? ממש חכם. אז אם הוא ממש חכם, למה שהוא יבדוק? שהוא חושב שהוא לא טועה בדעות שלו. הנה, אין בעיה, חכם. אתה טיפש עכשיו או חכם? מה אתה? אני עדיין בלא יודע. לא יודע, זה נקרא טיפש או חכם? לא יודע, זה גם טיפש, גם חכם. לא יודע אפילו אם הוא טיפש או חכם. אז בוא נגדיר, טיפש הוא זה שאינו יודע, חכם הוא זה שיודע. סבבה? נגדיר. אז הוא צריך לחשוב שהוא טיפש או צריך לחשוב שהוא חכם? למה הגדרת את זה ככה? כי ככה, בשביל השאלה, אני רוצה להגדיר ככה. טיפש. לא נכון. אוקיי, בוא נשאל את השאלה מחדש. האם בן אדם שמטיל ספק צריך לחשוב שהוא יודע או שהוא לא יודע? אתה אומר שלא יודע, נכון? למה הוא מטיל ספק? כי מה? כי מה הוא חושב שהוא לא טועה? הוא יודע, נכון, כי הוא יודע שהוא יודע חלקי. אבל זה לא נכון. הוא יודע מספיק בשביל לשאול על ההפך, אבל הוא יודע מספיק, הוא חכם שהוא מבין שהוא גם טיפש, שהוא לא מבין הכל. אז הוא יודע ולא יודע, לא זמנים. עכשיו התשובה היא כזאת, בן אדם בשביל להטיל ספק צריך לחשוב שתי מחשבות סותרות בו זמנית. הטלת ספק נובעת מזה שאתה חושב שאתה חכם, והיא נובעת מזה שאתה חושב שאתה טיפש.
אם בן אדם היה חושב שהוא טיפש, הוא לא היה מטיל ספק בשום דבר. למה? כי אין טעם להטיל ספק. להטיל ספק זה פעולה שמנסים להגיע לוודאות במשהו אחר. אם בן אדם היה חושב שהוא טיפש, אין לו טעם להטיל ספק. בשביל מה אני אטיל ספק? הרי לא משנה מה אני אעשה, אני לא יכול להגיע לתשובה. לא, אדוני, אתה חכם, אתה יכול להגיע לתשובה. אם אני חכם, למה לי להטיל ספק? כבר הגעתי לתשובה קודם. למה לי להטיל ספק כמה שהגעתי? לא, אתה טיפש, אולי מה שהגעת זה לא נכון. לכן תטיל ספק, תגיע לתשובה איזו תשובה, ואתה תהיה מספיק חכם לחשוב שהיא נכונה, ואז תטיל עוד פעם ספק, תחשוב שאתה טיפש, ועוד פעם תטיל ספק. בן אדם שחושב שהוא טיפש, הוא לא יטיל ספק, כי אין לו בשביל מה להטיל ספק. אומר, שמה אני אטיל ספק? אני אטיל ספק, ואז עוד פעם אני לא יוכח, איך אני יודע שמה שאני חושב זה נכון? בשביל אני טעם להטיל ספק. לעומת זאת, בן אדם שחושב שהוא חכם, הוא גם לא יטיל ספק. שמה צריך להטיל ספק? מה שאני חושב זה נכון. לכן אתה צריך לחשוב שאתה טיפש על מה שאתה חושב כרגע, ושאתה מספיק חכם לדעת מה נכון. שזה בעיה. כי אם אתה עם ביטחון עצמי שאתה יכול לדעת מה האמת, אתה אומר, רגע, אבל גם מה שאני חושב עכשיו כבר בדקתי, למה לי לבדוק את זה עוד פעם? אם אתה חושב שאתה טיפש, אתה אומר, בשביל מה לי לבדוק? הרי בכל מקרה מה שאני יודע אחר כך אני לא יכול לדעת אם זה נכון או לא. ולכן בן אדם צריך לחשוב שהוא חכם, והוא צריך לחשוב שהוא טיפש כדי לבדוק. או שהוא צריך לחשוב שהוא מספיק חכם בשביל לחשוב שהוא טיפש. זה משחקי מילים מאוד יפות שאני לא מספיק חכם להבין אותם, או לא מספיק טיפש להבין אותם. אוקיי, הבנו את הסיפור, אתה הבנת? איזה גישה אתה צריך לאמץ לעצמך כדי להטיל ספק? לאמץ גישה שאתה ממש חכם או לאמץ גישה שאתה ממש טיפש? הגישה צריכה להיות גישה מעורבת. שמה? אתה מבין שזה דבר מפוכו? מי שבו זמני, תוך כדי שאתה מטיל ספק, אתה גם צריך לחשוב שאתה חכם, כדי למצוא את התשובה, וגם לחשוב שאתה טיפש, שכל התשובות שמצאת עד עכשיו לא בהכרח נכונות. תאר לעצמך, חקרת משהו 100 שנה והגעת למסקנה. עכשיו אתה אומר, בוא נטיל באיזה ספק. אז אתה גם צריך לחשוב שאולי אתה ממש טיפש, שמה שחקרת 100 שנה לא נכון, ואתה גם צריך לחשוב שאתה ממש חכם, שאולי עכשיו תגלה, שאולי עכשיו מה שאתה בטוח 100 שנה והוא לא נכון, עכשיו אתה תגיע לאיזה ודאות כלשהי. ולכן אם אתה רוצה לעודד מישהו להטיל ספק, האם עדיף לך שהוא יחשוב שהוא חכם, או עדיף לך שהוא יחשוב שהוא טיפש? התשובה היא שאתה צריך שהוא גם יחשוב שהוא חכם ושהוא גם יחשוב שהוא טיפש. קם מישהו שבא ואמר לי שהוא רוצה לעודד את העובדים שלו להטיל ספק על ידי שהוא יראה להם שהם טיפשים. אבל אם הוא יראה להם שהם טיפשים, הם לא יטילו ספק יותר בכלל, כי הם יגידו בכל מקרה שאנחנו מגיעים למסקנות זה לא נכון. לכן עדיף לך להראות להם שהם חכמים, שהם מגיעים למסקנות נכונות. אבל אם יחשבו שהם מגיעים למסקנות נכונות, הם גם כן להטילו ספק, כי הם יגידו וואלה, המסקנות שלנו נכונות. לכן צריך גם וגם, איכשהו. הבנו את זה? אם בן אדם רוצה את האמת, אין לו את הדילמה הזאת. הוא רוצה את האמת, ועד שהוא לא מצא את האמת, תמשיך להטיל ספק עד שהוא לא יודע כלום, ואחר כך הוא מאמין במה שהוא רוצה.